שדומות זו לזו. כל משפחה אומללה. אומללה בדרכה שלה. הכל השתבש בביתם של האבלונסקי. האישה גילתה שבעלה מקיים קשר אוהבים עם הצרפתייה שטפלה בידיהם פעם, והודיעה לו שהיא לא מתכוונת לחיות איתו יותר בבית אחד. המצב הזה נמשך כבר 3 ימים. דולי! אני מתחנן! אני מבקש סליחה! תחשבי על הילדים! מה אתם אשמים? זה אני! ואני שאותי אני מוכן לעשות הכל! אני תמיד חושבת על הילדים! אתה זה שחושב עליהם רק כשמתחשק לך לשחק איתם! אני הולכת, ואני לוקחת את הילדים מאיתי! אל תסתכל עליי ככה. איך אפשר להמשיך ככה? מה חשבת? אבל דולי! מה אני יכול לעשות? או שאתה מגעיל אותי מספיק עם הדמעות האלה. פעם לא אהבת אותי. אני שונאת אותך. דולי, חכי! אם את לא מוכנה לדבר איתי, דברי עם אנה. עם אידיאלי. אני מבקש ממך. תסכימי לדבר איתה. דולי! בינתיים קיטי, אחותה של דולי, נענתה לחיזוריו של אלכסיי ורונסקי, אחד מהטיפוסים המוצלחים בפטרבורג. קצין בכיר ועל אף זאת, חביב מאוד. למרות שטרם הציע נישואים לקיטי, היה ברור לכל כי השניים עתידים להינשא. איפה את? אני ברכבת. בדרך למוסקבה. אנה! סטיבה. אנה, את נראית נפלא. ואתה? אתה נראה... שווה. זאת המילה שקיבלת? אם אתה אומר. הנסיעה לדומה? כן, נסעתי בחברתה של הרוזנת פרונסקי. היא נבנה. הרוזן פרונסקי. אחותי אנה. אתם מכירים? נפגשנו פעם. לרגע. בוודאי לא זוכרת. אני בהחלט זוכרת. הרוזנת סיפרה לי רבות עליך, ואני סיפרתי לה על בני. זה בוודאי שיאמם אותך מאוד. בכלל לא. בכלל לא הרגשתי איך עברה הנסיעה. לפתע התגלתה גופתו של עובד רכבת. הוא שכב על המסילה, חתוך לשניים. או שהיה שיכור, או שהידק יותר מדי את כובעו על אוזניו מחמת הקור, ולא שמע שמסיעים את הרכבת אחורה. נדרס למוות. איזו דרך איומה למות. לפחות זה היה מהיר, אני חושב. סטיב לקח אותי לכרכרה. שלום לך. זה סימן רע. סימן רע? כן. למי? לי. לי. הקצין הזה, הרוזן פרונסקי? מה חשבת עליו? חשבתי שהוא גבר יפה מאוד. עזבי את זה. הגעת לעזור לסטיבה. זקוק לעזרתך. דברי עם דולי. דולי. סטיבה סיפר לי. אנה, אל תנסי לנחם אותי, הכל נגמר. אבל מה אפשר לעשות? מה הכי נכון לעשות במצב הנורא הזה? אנחנו לא יכולות לעשות כלום. זאת הבעיה. אני לא יכולה לעזוב אותו בגלל הילדים, אבל אני גם לא יכולה לחיות איתו. זה הורג אותי לחיות איתו. חשבתי שאני אישה יחידה שהוא אהב כל החיים שלו, ואז מצאתי את המכתב הזה הוא חייך. אוי, דולי. מההתחלה. הייתי לא רק תמימה, אלא גם פתיה. אומרים שהבעלים מספרים לנשותיהם על חייהם לפני הנישואים, אבל סטיבה, כלום. כל הזמן הזה הייתי בטוחה שהוא לא ידע אישה מלבדי.
ככה חייתי 8 שנים. לא העליתי במוחי שבגידה זה דבר אפשרי, הייתי כל כך בטוחה באושרי ולפתע פתאום. עוד הייתי יכולה להבין פיתוי רגעי, אבל לרמות אותי בזדון. ואת חושבת שהוא בכלל מבין את הזוועה במצבי? לא. לא טיפה. הוא מרוצה, ושמח, ולא אכפת לו בכלל. אכפת לו? הם בטח דיברו עליי. צחקו על אשתו המכוערת שתמיד היא עייפה. ולמה אני מכוערת ועייפה? כי טיפלתי בו ובילדים שלו, אני שונאת אותו. יכולתי להרוג אותו. אני לא יכולה לסבול אותו. מה לא אכפת? הוא הרי קיבל את מה שהוא רוצה. הוא רוצה אותך. הוא אוהב אותך. אני זוכרת, כשסטיב התאהב בך, הוא דיבר עלייך עם דמעות בעיניים. את והילדים זה כל עולמו. ויש גם מקום למאהבת. זה מעשה איום ונורא ולא מאהבה. הוא מצטער. אבל מה איתי? איך הרחמים שלו עוזרים לי? אנא, בבקשה, הגידי לי מה לעשות. אני חשבתי על כל העניין ואני לא רואה שום מוצא. אמרי לי, דולי, האם יש אהבה עוד בליבך? אם כן, אז כדאי שתסלחי לו. אני לא מסוגלת. אם זה יקרה שוב, את היית צולחת? אני כבר מזמן גמרתי עם הריקודים. את לא רוקדת? רק אם אני חייבת. אבל את כל כך צעירה. אני אישה נשואה עם ילד. זה לא נראה ככה. אנה כל כך אשמח לראותך בנשף. אני יודע מדוע קיטי רצתה שהיא תבוא. קיטי, נכון שיש לך סיבה מסוימת לצפות לנשף הערב. איך ידעת? סטיבה סיפר לי. אני מאוד שמחה בשבילך. מה הוא אמר? הוא אמר שכולם סבורים שהקצין ורונסקי הציע לך נישואים הערב. אל תגידי את זה, זה לא יקרה אם תגידי. אני חושבת שזה נהדר. פגשת את הקצין בתחנת הרכבת והוא מצא חן בעיניי מאוד. הוא היה שם? ומה עוד סטיבה סיפר לך עליו? ועל מה דיברתם? אני חושבת שזה היה מאושר בחיי. אנה, את מוכרחה לבוא לנשף. איפה את? מתכוננת לנשף. דולי וסטיבה התפייסו, הכל מתחיל להסתדר. מה את לובשת? שחור. אני אצא מכאן ואלך הביתה. טוב, אז למען קיטי.
השכם בבוקר שלמחרת הנשף, שלחה אנה קרנינה מברק לבעלה, בו הודיעה לה שעוזבת את מוסקבה בו ביום. אנה, תישארי בבקשה עוד כמה ימים. אני לא יכולה לבוא. אני מוכרחה לחזור הביתה לפטרבורג. אני חייבת לראות את הבן שלי. את נראית מוזר היום. באמת? זה קורה לי לפעמים. כל הזמן מתחשק לי לבכות. זה טיפשי. כל כך עזרת לי, אנה, אנה. אני גיתי בטח הרסתי הכל. היא בוודאי שונאת אותי. אבל זאת לא הייתה לגמרי אשמתי. אולי רק קצת. אמרת את זה בדיוק כמו סטיבה. לא. אני לא כמו סטיבה. אני לעולם לא אהיה כמו סטיבה. אבל בעודה אומרת את המילים הללו, היא הרגישה שאין בהן אמת. לא רק שפקפקה בעצמה, אלא הרגישה כיצד ליבה נסער למחשבה על ורונסקי, והקדימה את נסיעתה כדי שלא לפגוש בו עוד. קיטי, בבקשה, אני רוצה לדבר איתך. על מה? את באמת חושבת שאני לא יודעת, שייתכן שלא יודע. תאמיני לי, זה עניין שטותי כל כך. כולנו עברנו את זה. הוא לא שווה שתתעני ככה בגללו. כן, כי הוא לא רוצה בי עוד. אל תדברי, בבקשה ממך, אל תדברי. אני בטוחה שהוא היה מאוהב בך, והוא גם נשאר מאוהב בך. הניחומים האלה הם הדבר הכי נורא. מה את מנסה לרמוז לי? שהייתי מאוהבת באיש שזלזל בי? שאני מתה מרוב אהבה אליו? לא, אין לי שום צורך ברחמים ובהעמדת הפנים הזאת. למה את מענה אותי? אין לי על מה להתאבד. הגאווה שלי לעולם לא תיתן לי לאהוב מישהו שלא אוהב אותי. כבר אמרתי לך, ואני חוזרת ואומרת, שאני אדם גאה, ואני לעולם לא אעשה מה שאת עושה. לחזור לגבר שבגד בך והתאהב באישה אחרת. אני לא מבינה את הדבר הזה. את יכולה, אני לא. אוי דולי, אני כל כך מיואשת. פעם כל יציאה לאיזה מקום בסמלת נשף הייתה גורמת לי הנאה פשוטה. פעם ממש הייתה לי נחת מעצמי. אני לעולם לא אתחתן. כל העסק הזה נהיה דוחה בעיניי. תראי מה זה עשה לך. למה בכלל קוראים לזה ככה? אהבה. אני ברכבת, בדרך לפטרבורג. לא שאלתי אותך איפה. אני חוזרת הביתה והכל יחזור להיות נורמלי. הכל יהיה כמו קודם. לילה! הרכבת עצרה בתחנה ואנה יצא מן הקרון לשאוף אוויר. חם בקרון. לפתע. האם את צריכה עזרה, גברתי? למה אתה עוזב את מוסקבה? מה עוד נותר לי לעשות? אני מוכרח להיות קרוב אליי. תפסיק עם זה, חזור לקיטי. לא. זו טעות. זה לא משנה. אין לך זכות. זה לא משנה. תשכח אותי. אם אתה אדם טוב, אתה תשכח הכל. ואת? תשכחי. כן. אז דולי סלחה לו. כן. הכישורים הדיפלומטיים שלך מדהימים, יקירתי. אני מקווה שהם מעריכים אותך. אני לא מבין איך אפשר לסלוח לאיש כזה, על אף שהוא אחיך. מה עוד עשית שם? רוב הזמן הייתי עם דולי והילדים. כל כך טוב לי להיות בבית. ולי? שאת בבית. אין לך מושג כמה זה נורא לאכול לבד. פרונסקי נמצא בכל מקום. בכל ארוחה. בכל פגישה על כוס קפה. בכל קונצרט ובכל נשף. אנשים התחילו לשים לב. הוא חוזר ואומר שהוא מאוהב בי. את חייבת להגיד לו שיפסיק. אני אלך למסיבה אצל בצי. הוא יהיה שם. אני אגש אליו ואגיד לו שיפסיק. אני אכריח אותו להפסיק. החברה האריסטוקרטית בפטרבורג היא בעצם חבורה אחת. כולם מבקרים אלה אצל אלה ומבקרים אלה את אלה. לאנה קרנינה היו ידידים
הקשר הכי הדוק של הבחור החברתי הזה היה עם בטסי טברסקיה, שבמקרה היא בת דודתו של אלכסיי וונסקי. או-הו! הנה באת סוף סוף. אנה! כבר חשבתי שלא תבואי. האם את שמחה לראות אותי? זה חייב להיפסק. אתה גורם לי להרגיש כאילו אני אשמה במשהו. מה את רוצה שאעשה? אני רוצה שתחזור למוסקבה ותתחנן בפני קיטי שתסלח לך. אבל זה לא בדיוק מה שאת רוצה. באמת אכפת לך ממני, אתה תעניק לי שקט ושלווה. אני לא מחפש לידידים. ואני לעולם לא נהיה ידידים, ואת יודעת את זה. אני האנשים המאושרים ביותר בעולם. או אומללים ביותר, וזה תלוי רק בך. את רוצה שאסתלק? רק תגידי, ואני אקום ולך. לא תראי אותי יותר לעולם. לא! אל תלך. אני לא רוצה לגרש אותך. או-הו! אלכסיי קרנין! איזו הפתעה נעימה. שלום בצי. אני רואה שהמסיבה הקטנה שלך תפסה תאוצה. כל המבעמים. תשתה תה? לא תודה. באתי רק לראות אם אנה רוצה לחזור איתי הביתה. אם ממך יודעת שאת כל חיי, אבל מנוחה אין לי. וגם אין לי לתת לך. כל כולי את אהבתי. כן. אני לא מסוגל לחשוב עלייך ועליי בנפרד. אבל אני גם לא רואה שום אפשרות של מנוחה בעתיד. לא לך ולא לי. אני רואה אפשרות של ייאוש. של אסון. או אפשרות של אושר גדול. את כל כוחות תבונתה עזרה בשביל לומר את הדבר הראוי. אבל במקום זה, נתנה בו עיניים מלאות אהבה ולא אמרה כלום. בעלך בלתי נסבל! הוא מנצח את כולנו בוויכוחים ומשאיר אותנו פעורות פה? למרות שהדעות שלו מגוחכות. באתי לקחת אותך הביתה. אלכסיי קרנין לא ראה שום דבר מגונה או יוצא דופן בכך שאשתו שוחחה לה עם וונסקי. אבל הוא שם לב ששאר היושבים הפרטיים הבחינו במשהו יוצא דופן או מגונה, ולכן סבר שמשהו לא קשורה. אתה עוד לא במיטה? מאוחר, אלכסיי. אנה, אני צריך לדבר איתך. איתי? כן. על מה? טוב, אם מוכרחים לדבר, אז בוא נדבר, אבל עדיף ללכת לישון. אנה, אני נאלץ להזהיר אותך. אותי? ממה? אני חושש שמתוך קלות ראש את עלולה לספק לאנשים סיבות לרחל עלייך. את יודעת שלדעתי קנאה היא רגש משפיל, ולעולם לא אניח לעצמי להיות מושפע ממנו. אבל יש כללי התנהגות מסוימים שאל לנו להתעלם מהם. אנשים שמו לב שההתנהגות שלך חורגת בגבול הטעם הטוב. אני מבינה. הסיפור הרגיל. קודם אתה מתרגז כשאני משתעממת, ואחר כך אתה כועס כשאני נהנית. הערב לא השתעממתי. זה מעליב אותך? תפסיק! אתה יודע שאני שונאת שאתה עושה את זה. אנה, מה אתה רוצה? הרגשות שלך נוגעים רק לך, אבל ההתנהגות שלך נוגעת גם לי. החיים שלנו מחוברים ושלובים זה בזה. אלוהים הוא זה שחיבר בינינו. רק מעשה פשע יכול לנתק את החיבור הזה. אני לא מבינה מילה ממה שאתה אומר ואני רוצה... בשם אלוהים, אנה, אל תדברי ככה. אני בעלך, ואני אוהב אותך. מה הוא בכלל יודע על אהבה? אלכסיי, אני באמת. אסיים. אני אוהב אותך, ואני דואג לבן שלנו. אם ידוע לך שיש לנו בסיס קטן לחשדות שלי, אני מבקש. אין לי מה לספר. הערב ההוא היה תחילתם של חיים חדשים לאלכסיי קרנין ולאשתו. אמנם לא קרה שום דבר,
אנה המשיכה לבקר בטרקלינה של בצי, ובכל מקום פגשה בברונסקי. כלפי חוץ, הכל נשאר כשהיה. אבל כלפי פנים, חל ביחסיהם שינוי גמור. אנה. או אלוהים, סלח לי. הכל נגמר. אין לי דבר מפתחה. תזכור את זה. מוכן לשכוח את הרגע המאושר ביותר בחיי. אל תגיד כלום. אתה אוהב אותי. כן? רק אותי. לא. חוץ מאת הסוסה שלך. כן. אבל אותי יותר. כן. אתה מאושר. כן. ואתה אוהב אותי. כן. איפה את כעת? ליד מסלול מרוצי הסוסים. ברונסקי התחרה בסיבוב האחרון. אני נמצאת כאן עם בעלי. שני אנשים, בעלה ומאהבה, היו שני הצירים של חייה, והיא חשה בקרבתם גם בלי עזרת החושים החיצוניים. אני מציע לך לבוא איתי. כבר ביקשתי ממך להתנהג כיאות בחברה. אם החשדות שלי נכונים, אם אני לא טועה... לא, אתה לא טועה. אני אוהבת אותו. אני המאהבת שלו. אני לא יכולה לסבול אותך. אני פוחדת ממך ואני שונאת אותך. אתה יכול לעשות בי מה שתרצה. אני מוכרח לעמוד על כך שלפחות כלפי חוץ התנהגי כפי שמקובל. עד שהודיע לך באילו אמצעים אני מתכונן לנקוט כדי להגן על כבודי. את מעתה גרה בביתי ונאסר עלייך לראות אותו. האם אני ברור? אנה אמרה בליבה שהיא מרוצה ושמחה, שעכשיו הכל יתבהר, והיא פטורה מהשקר. נפצעת? מה קרה? סיפרתי לו שאני המאהבת שלך. הוא חושב שאני יכולה לוותר עליך ולהמשיך לחיות. לא, את לא. לאחר כמה זמן שלח אלכסיי קרנין את המכתב הבא. בפגישה האחרונה שקיימנו אמרתי לך שהודיע לך מה החלטתי בנוגע לנושא הנדון. למרות התנהגותך הנלוזה, החלטתי שלא לפרק את המשפחה בגלל איזושהי קפריזה. הגעתי למסקנה שחיינו המשותפים חייבים להמשיך כמקודם. אני בטוח שתשתפי פעולה. תעשי הכל על מנת לסלק את הגורם שהביא לניתוק בינינו, כדי שנוכל לשכוח את העבר. אם הדברים לא יתרחשו כמצופה, אהיה נאלץ להרחיק את בנינו מטיפולנו.
בכבוד רב. א' קרני. אנה, כמה טוב לראות אותה. בצי, הוא רוצה לקחת ממני את סריושה. אני לא יכולה לתת לו לקחת את הילד שלי. בצי, בבקשה, עזרי לי. ומה עם הגירושים? הכל כבר מסודר? לא, עדיין לא. אני, כמובן, אפטר מהדעות הקדומות. אבל אחרים, הם לא יבקרו אצלך עד שתתגרשי ותתחתני מחדש. גירושים, זה כל כך קל בימינו, רק בת הגרוש. אבל בצי! אני, לצערי, מאוד עסוקה בימים אלה. אני לא יודעת מתי יהיה לי זמן לראות אותך שוב. כן, אלכסי, אני אשמה. אני אישה רעה, אבל הרגשות שלי אליך לא השתנו. אז למה אתה מאלץ אותי להישאר כאן איתך? אם תתן לי לקחת את סריושה אליך, אם לא אשאר, אבל היחסים בינינו לא השתנו. אני לא יכולה להישאר אשתך. אני לא רוצה שתראי את האיש הזה בבית שלי! אני לא רוצה שתראי אותו יותר לעולם! לעולם! נמאס להם! ניסיתי לעזור לך, אבל זה נגמר. אני עוזב למוסקבה מחר, ואני לא אשוב לבית הזה עד שגרושים בינינו יגרמו לך לעבור לגור ברחוב. בינתיים, בנינו יעבור לגור לא, אלכסי, בבקשה, אשר לי את סריושה. נראה לך שאני אתן לך להחזיק בבן שלי! אישה שפלה, נטולת כבוד. תודה לאל שקיללת האהבה אליה כבר חלפה מעתה. תמיד הייתי טוב אליי. אף פעם לא פגעתי בך. פרונסקי ניהל את משא ומתן הגירושין הקשוח עם קרני. הוסכם שאנה לא תקבל סכום כסף רב, לא תגור בביתו שבפטרבורג, תימנע מקשרים חברתיים עם מכריו, ולא תוכל להחזיק בבנה. עם זאת, סירב קרני לתת לה את שחפצה בו. הגירושים. אנה תלתה את כל שנותר לה. פרונסקי. את יוצאת? לאן? למי? מה העניין? לא ידעתי איפה אתה! אמרתי לך שאני הולך לפגוש את אח שלי. וזה לוקח לך את כל היום? האם הוא זקוק לך יותר ממני? אני באה איתך לאופרה הערב. אני מפציר בך. איך יכולה? אני לא מתביישת במי שאני או במה שעשיתי. אתה מתבייש בי? אתה לא רוצה שיבוא איתך? אני לא מתבייש בך. אני אוהב אותך ודואג לך. אני פשוט לא חושב שזה חכם שנלך ביחד. אתה מפחד. אני לא. מתמעטת. ולכן היא סברה שהאהבה הזו בהכרח הועברה לנשים אחרות. והיא נמלאה קנאה. ומאחר שעוד לא היה לה מושא לקנאתה, היא החלה לפדות אותו. ראיתי שמאוד נהנית הערב. דיברת רבות עם הנסיכה סורוצ'ינה, או שזאת בכלל הייתה... לא דיברתי עם אף אחד. אל תנהג לי! אם היית אוהב אותי באמת, לא היית נותן לי ללכת לאופרה ולהשפיל את עצמי מול כולם! למה אנחנו צריכים לחכות כאן לאישור הגט? בואו נטייל בכפר! אני לא יכולה לחשוב יותר על הגירושים או לשמוע. מעולה. באמת נהיה כאן משעמם. לאן נלך? אם אני משעממת אותך כאן, אני אשעמם אותך גם בכפר. לא את משעממת אותי. מוסקבה משעממת אותי.
רציני. יש כמה מסמכים שהיא צריכה לחתום עליהם. טוב, אז ניסע בראשון. או שתיסע בידיים. אני לא! אין לך שום יכולת להבין את החיים שלי כאן. הפסקת לאהוב אותי. ויתרת על הכל למעני ולכן אתה נגדי. למה לשקר? אם חדלת לאהוב אותי, יפה יותר והגון יותר לומר זאת. תפסיקי! רק אמרתי שאני לא יכול מחר. וכבר אני לא אוהב אותך. אילו אהבת אותי באמת, ודאי היית מבין כמה אומלל מצבי והיית מחלץ אותי ממנו. אני חיה מהאהבה שלך. ולא נשאר לי כבר ממה לחיות. אני חייב ללכת. כמה מסמכים שאני צריך להביא לאוכל. אני יודעת מה זה אומר. אלוהים, זה לא יאמן! אם את כל כך רוצה, אזמין אותם לפה. לא תודה, אין צורך. ראיתי שקיבלת מכתב בבוקר. ג'ימי? סטיבה. משהו לא רציני בקשר לגירוש. אתה יודע שאין לי בעיה לדבר על הגירושים, אז למה אתה מסתיר ממני? מה עוד אתה מסתיר? איני מסתיר דבר! יש עוד משהו שאת רוצה להגיד? אנה? שמזגה לעצמה את המנה הרגילה של אופיום. ואמרה בליבה שבשביל למות, די לשתות את הצנצנת הזו האטומה. היה דבר קל ופשוט כל כך בעיניה. עד ששוב התחילה מהרהרת לה בהנאה כמה התייסר וורונסקי. כמה יקה על חטא. כמה יאהב את שיחה. שכבר יהיה מאוחר מדי. האהבה שלי הולכת ונעשית צוערת ואנוכית יותר ויותר, אפילו שלא רק הולכת ודועכת. זו הסיבה שאנחנו נפרדים ואין לכך שום תרופה. אני, שכל עולמי רק בו, ואני תובעת ממנו שיתמסר אליי יותר ויותר, ואילו הוא מבקש רק להתרחק ממני יותר ויותר. הוא לא ירמה אותי, זה ברור לי. הוא לא יבגוד בי עם סורוקינה, הוא לא יחזור לקיטי, כל זה ידוע לי. אך אין בכך שום נחמה. אם יהיה טוב אליי רק מתוך חובה, בלי לאהוב אותי. הרי זה גרוע פי 1000 מרוע לב. אבל זה המצב. הוא כבר מזמן לא אוהב אותי. ובמקום בו נגמרת האהבה, שם מתחילה השנאה. כולנו נולדנו להתענות. וכולנו יודעים זאת. מחפשים לנו תחבולות כדי להשלות את עצמנו. אבל כשהאמת נגלית בפניך,